טוב, אנחנו לומדים במסע אל האמת, בספר מדרגת האדם, לסבא מנוברדוק, זכר צדיק לברכה, רבי יוסף יוז'ל הורוביץ עליו השלום. בשיעורים הקודמים, בשיעור הקודם, העמיד בפנינו הרב יסוד מאוד נוקב, אבל מרתק ומפתיע. הוא אומר, אין לא יכול. או במילים אחרות, גם אם יש לא יכול, אין לא מצליח. מדוע? כי החוק הרוחני קובע שבמקום שבו האדם יכול, הוא לא זוכה לסייעתא דשמיא. כלומר, העזרה מן השמיים באה רק במקום שבו האדם, תודה רבה, כבר לא יכול. נגיד את זה בצורה אחרת, בסדר? הקדוש ברוך הוא ממלא את כל העולם, נכון? ממלא כל עלמין, כך אנחנו אומרים, לומדים, נכון? האם האדם הוא הקדוש ברוך הוא? זה לוקח לכם זמן לחשוב? לא. זאת אומרת, האדם הוא לא הקדוש ברוך הוא. האם האדם קיים? אם האדם קיים והאדם הוא לא הקדוש ברוך הוא, אז איפה שהאדם קיים, הוא דוחק את רגלי השכינה. זה נקרא צמצום. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כביכול מפנה מעצמו כדי לתת קיום לעולם ולאדם, ואנחנו מצווים לגלות, כלומר להחזיר את האלוקות לתוך המקום שבו היא מסולקת כביכול ממנו. כלומר, איפה שאני, ההכרה שלי נמצאת, ההכרה שלי היא עצמות, היא מהות, היא אני, ואני זה לא הקדוש ברוך הוא. כלומר, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם מקום. הוא נתן לאדם כוח. ובמקום שבו האדם נמצא, השכינה מסולקת. איפה השכינה באה לידי ביטוי? איפה הסייעתא דשמיא מתגלה? במקום שהוא אינו מקומו של האדם. היכן קצה מקומו של האדם? היכן שאין ידו מגעת. זה ברור? זה רק במצוות? לא. כלומר, בכל מקום שבו האדם מסוגל לעשות, הוא נדרש לעשות. מי דחף את ידה של בתיה לעבר התיבה שמשה היה מונח בה על היאור? מי דחף לה את היד? היא. אבל היא דחפה עד היכן שידה מגעת. מי העריך את ידה? זו ההשגחה. דהיינו, האדם מצווה להתאמץ עד היכן שהוא מסוגל כי הוא קיים, כי הוא ישות. ובמקום שהוא נמצא רק הוא יכול לעשות, כי הקדוש ברוך הוא סילק עצמו מן המקום הזה. ולכן אין דבר כזה לא מצליח. כי אם לא הצלחת, זה כנראה כי לא עשית מה שאתה יכול, אז אתה כן יכול. ואם אתה כבר לא יכול, אז בטוח שתצליח, כי אם אתה לא יכול, בוודאי שתהיה סייעתא דשמיא. ברור? וכאן מתעוררת שאלה. אז למה באמת אנחנו לא עושים את כל מה שאנחנו יכולים? כי הרי אם היינו עושים את כל מה שיכולים, היינו הולכים מחיל אל חיל, נכון? ואם אנחנו דורכים במקום, זה מפני שאנחנו לא עושים את כל מה שאנחנו יכולים, ולכן אין לצפות שתבוא סייעתא דשמיא ותחלץ אותנו מן הברוך שאנחנו נמצאים בו. אז למה אנחנו לא עושים את כל מה שאנחנו יכולים? זו השאלה עכשיו. ברור?
וכמו שאליהו בהר הכרמל שאל מקודם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? ואחר שלא ענו אותו דבר, אז הראה להם המופת. למה אליהו הנביא נותן דרשות? הרי היה סיכום, יבנו 2 מזבחות, יביאו 2 פרים, יוקרבו 2 קורבנות. מי שעל הקורבן שלו תרד אש מן השמיים, הוא נביא האמת. אז אחרי שנביאי הבעל לא מצליחים, הוא מרפא את מזבח השם מהרוס, הוא שופך מים בתעלה, ואז במקום להוריד אש מן השמיים, הוא מתחיל לתת דרשות. איך אמר פעם מישהו? מי שעושה לא מדבר. מה אתה מדבר? תעשה. הוא אומר, אני לא אצליח. למה לא תצליח? הוא אומר, פשוט. אני מבקש סייעתא דשמיא. אני מבקש סייעתא דשמיא שתרד אש מן השמיים. עבור מי אני מבקש את זה? עבורכם. האם עשיתם כל מה שאתם יכולים? אם לא, לא תרד אש מן השמיים. אז מה המקסימום שאתם יכולים לעשות? יען, הפוסח על שני הסעיפים אינו יכול לקבל בירור, מפני שאין ליבו ברשותו, ורק כאשר ימסור האדם את עצמו אשר מצידו אין מניעה, אז יוכל להבין את התורה. ובדרך זה אמר הנביא, ואמרתם במה נשוב, ואז אני אומר לכם ושבתם וראיתם. בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. ונמצא כי עיקר היסוד הוא שיהיה האדם מבקש. היינו שיהיה מוכן לעשות כל מה שביכולתו, ואז ימצא מהתורה פתרון לכל שאלותיו. כי התורה איננה מדברת להבלתי מבקש, לפי שאצלו אינה יכולה לברר, יען כי לא אדם הוא. ורק אל המבקש היא אומרת לו ההקבלה בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. אומר אליהו הנביא לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל, לכו אחריו. ולא ענו אותו העם דבר. זה המקסימום שהם היו יכולים. הם שתקו, הם הבינו שאורח החיים שלהם סותר את אורח החיים של התורה. אי אפשר גם לעבוד את האלוה ולהבדיל גם לעבוד את הבעל. זה או זה או זה, וזה המקסימום שהם היו יכולים להגיע במדרגה שהם היו בה באותה שעה. וכיוון שהם קיבלו את הבירור הזה והרגישו את הסתירה והפכו למבקשים, ירדה אש מן השמיים. כי הם עשו כל שביכולתם. אומר הסבא מנוברדוק, התורה יכולה לברר לאדם את האמת, אבל בתנאי שהוא יעשה כל מה שהוא יכול. מי שלא מבקש, מי שלא משתוקק, מי שלא מגביר את הצורך שלו עד למקסימום, התורה לא מהירה לו. היא לא נותנת לו חיים. היא לא מבררת לו הספקות. כן, בבקשה. אז יש פה איזה מעגל כזה שבעצם אומרים שאדם לא מקבל אסון, אירוע, ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו. בעצם אתה לא צריך עזרה מהשמיים, כי אתה מקבל ניסיון בהתאם למידה שלך. זה מין... מי אמר שהוא מקבל עזרה מהשמיים? לא, אני אומר כשאדם מקבל ניסיון, הוא מקבל כפי יכולתו. נכון. אז זה בעצם איזה לופ כזה, שבעצם כל דבר שאתה מתמודד איתו, אתה לא אמור לבקש עזרה, כי אם לא היית מסוגל להתמודד איתו, לא היית מקבל אותו. סימן שאתה ביכולתך לעמוד בו. נכון. אם לא הצליח, סימן שלא מיצית את עצמך. אני לא הכי מסכים עם מה שאתה אומר. אני חוזר על השאלה שלך. אתה אומר שידוע שאדם לא נותנים לאדם מן השמיים ניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד בו. איפה זה כתוב? זה כתוב השם צדיק יבחן. שהקדוש ברוך הוא לא מנסה אלא את הצדיקים. למה הוא מנסה את הצדיקים? כי הם מסוגלים לעמוד בניסיון. ואתה אומר שמדובר כאן במעגל קסמים. כי הרי אם הוא לא יכול לעמוד בניסיון, אז הוא לא אמור לקבל אותו.
ואם הוא יכול לעמוד בניסיון, אז הוא יכול לעמוד בו, אז הוא לא צריך סייעתא דשמיא. נכון? אז למה מתפלל לאדם שהשם ייתן לו הכוח לעמוד בניסיון? זו השאלה שלך? כן. כן, מצוין. תשובה, מי אמר לך שהניסיון של האדם זה לעמוד בניסיון? אולי הניסיון של האדם זה לעשות כל מה שביכולתו ולהשאיר לקדוש ברוך הוא לעזור לו. ואולי אם הוא לא יעשה את כל מה שביכולתו, אז ממילא השם לא יעזור לו, אם השם לא יעזור לו, הוא לא יוכל לעמוד בניסיון. מי אמר לך שכשמנסים את האדם לא לוקחים בחשבון גם את הסייעתא דשמיא? אתה תעשה את כל מה שאתה יכול. הרי אתה לבד לא יכול, אבל אם תעשה את כל מה שאתה יכול, אז הקדוש ברוך הוא כן יעזור. ואז כן תוכל לעמוד בניסיון. בסדר? אז איפה הטעות שלנו? איפה? זה הרי כל כך פשוט מה שהוא אומר כאן. אז כאן הוא לוקח אותנו אל מידת הנקיות. למדנו את זה פעם, לא? כן. אמנם יש בזה מקום לטעות. כי אצל האדם נדמה לו, כי כבר מסר כל יכולתו, והשלים כל תנאי הביקוש. אומר, אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר. עשיתי כל מה שאני יכול. אז איפה הסייעתא דשמיא? לפי החוק שלמדנו, אם אין סייעתא דשמיא, הוא עשה כל מה שהוא יכול? לא. אז אם הוא לא עשה כל מה שהוא יכול, איך הוא מרגיש שהוא כן עשה כל מה שהוא יכול? כלומר, יש כאן הפרש בין מה שהוא באמת יכול לבין מה שהוא מרגיש שהוא יכול. אז איפה הטעות? הוא לא יודע מה לעשות. אז הוא חושב שפה נגמר האפשרות. תאוות אחרות שמושכות אותו. זה הפרש, זה קשה. תאוות אחרות. כי במקום שהתורה אומרת שובו אליי, אומר האדם להפך. השיבנו השם אליך. כלומר, השם אומר תעשה מה שאתה יכול, ואני אעשה את ההפרש. והאדם אומר לא, אני לא יכול, תעשה אתה ואז אני אהיה יכול. ותולה את עצמו בלא. או בלו. כשיהיה עם כל ההצטרכות, אז אשמור את התורה. והוא מכת בעלי המשכונות. אני לא יכול. אני לא יכול. אני צריך לעבוד, אני צריך לרוץ, צריך להתפרנס. שכל כך הרבה עול יש עליי. אני לא יכול. אני לא יכול לעשות הכל. לא יכול. יש לי חובות ויש לי כאן ויש לי שם. אני לא יכול. אני לא יכול. והוא מכת בעלי המשכונות. מי הם בעלי המשכונות? אלה שממשכנים את השם. שמופיע בחובת ההלוות בשער הביטחון. מה זה בעלי המשכונות? אתם לא זוכרים? הוא אומר אחרי שיקבל כל מה שהוא רוצה. כן. ולמדנו שגם לא יכול להתמלות כל הצרכים שלו לשלווה. כן. ככה שהוא בחיים לא יעשה. נכון. כי זהו מכת בעלי המשכונות שמובא בחובות הלבבות. למדנו את זה מזמן, אני אדע אתכם מכף זכות. שהם שואלים משכון מאת הבורא. שאם יהיו מובטחים בשאלות חייהם, אז ילמדו ויקיימו. מה אתה רוצה שאני אעשה? אני לא יכול. תן לי. אם תיתן לי כסף כמו שנתת לזה, וחוכמה כמו שנתת לזה, וזריזות כמו שנתת לזה, וכישרונות כמו שנתת להוא, אתה תראה אותי ראשון. אבל לא נתת, אז אני לא יכול.
וזהו מכת בעלי המשכונות. ולכן ילקה בכפליים. ראשית, שתתקיים בו אצלו שלוות כסילים תאבדם. היינו, אם פעם יחסר לו מהרגלו, תתבטל כל תקיפותו ונמס רוחו בקרבו. זאת אומרת, הוא יכול להיות הלוחם הכי טוב, אבל בתנאי שכל התנאים שהוא דרש מתקיימים. הוא מוכן לעמוד בראש המפלגה, אבל בתנאי שיהיה לו תקציב כזה, והוא יקבע את הרשימה, ולא יהיו בחירות, ויבחרו בו לראש ממשלה. הוא מוכן. במקרה כזה, אם לא, הוא לא מוכן. שנית, שאינו רואה בישועתו של הקדוש ברוך הוא. מי שיש לו תנאים למיצוי יכולותיו, דהיינו, הוא אומר, אני מוכן להתאמץ, אבל בתנאי, שני דברים יקרו לו. ברגע שמשהו לא יסתדר, הוא מיד יתמוטט, ואז הוא גם לא יזכה לישועת השם, כי הוא לא עשה את כל מה שהוא יכול. זה ברור. אם נתרגם את זה למה ששאלנו, למה אנחנו לא עושים את כל מה שאנחנו יכולים? עובדה, אם היינו עושים את כל מה שאנחנו יכולים, היינו זוכים לסייעתא דשמיא, אז אם לא זכינו, לא עשינו את כל מה שאנחנו יכולים. אז למה אנחנו חושבים שאנחנו עושים את כל מה שאנחנו יכולים, למרות שאנחנו לא עושים את כל מה שאנחנו יכולים? התשובה היא, אנחנו בעלי משכונות. אנחנו מוכנים להתאמץ רק אם הכל מסודר מראש. אנחנו מוכנים לאמר על הכסף שלנו רק אם מישהו ישלם לנו אם נפסיד. שזה חתיכת הימור. בכל מקרה הרווחת. וכנגד מה שציווה הנביא ואמרתם במה נשוב, נדמה לו שהוא מבקש. הוא שואל במה נשוב, הוא בא ללמוד, הוא מתאמץ, הוא הולך להתפלל, הוא משתדל לעשות כל כך הרבה דברים. הוא מרגיש, אני מבקש, אני באמת מבקש, אני רוצה, אני מתאמץ, אני עושה הרבה דברים. אמנם כל בקשתו הוא רק כמו שאמר הנביא, האתן בכורי פשעי, פרי בטני חטאת נפשי, כל קנייניו הוא מקריב, חוץ מרצונו. הרצון לקבל שלו כל כך חכם, שהוא מוכן להגיד לו, תוותר על הכל, חוץ מעליי. זאת אומרת, תזרוק הכל לים, חוץ מהשיטה. השיטה על מנת לקבל. כל קנייניו הוא מקריב. הוא מוכן לא לעבוד שעות נוספות. הוא מוכן לעשות הרבה דברים בשביל להתקרב להשם. חוץ מדבר אחד, שאני רוצה ליהנות. אם אני לא נהנה, שום דבר לא שווה. בכל המקצועות שאין מצודת היצר פרוסה, שמה הוא מבקש, כל קנייניו הוא מקריב חוץ מרצונו, בכל המקצועות שאין מצודת היצר פרוסה. שמה הוא מבקש. ובמקצוע שתמנו פח לו, שמה עובר ולא מרגיש. זאת אומרת, הוא אומר דבר כזה, לכל אחד מאיתנו יש את הנטיות שלו. יש אחד שיש לו נטייה לאהבת ממון. הוא אוהב כסף. אם היו הבריות אוהבות את השם כמו שהוא אוהב כסף, המשיח היה בא. אבל מצד שני, למרות שהוא מאוד אוהב כסף, הוא גם גומל חסדים. אז הוא אומר, אני כל כך משתדל, אני תורם כל כך הרבה, אני עושה כל כך הרבה חסד. מה, אני לא עושה כל מה שאני יכול? אני עושה כל מה שאני יכול. אז למה אין לי סייעתא דשמיא? אז מה התשובה? במקומות שאין יצר שם הוא עושה. בדיוק, הוא גיבור גדול איפה שהיצר לא נמצא. אבל איפה ששם זה החור השחור שלו,
שם הוא לא... רק לא זה. אל תיגע לי בזה. אני מוכן לעשות הכל. זה הכל. אתה שאלת מה זה הכל. אני מוכן לעשות הכל. אל תיגע לי בזה. אני מוכן לשבת... אבל אני רוצה שתהיה לי הבטחה שהפרנסה שלי מסודרת, שיש לי כל חודש לשלם את מה שצריך. אם יש לי את כל זה, אני מסוגל כל היום לשבת. אבל אני לא יכול. אני לא יכול לשבת כל היום כשאין לי על הראש שום דבר. זאת אומרת, הוא מסוגל לקום כל יום בנץ. לתפילה. כל יום. אתה רואה בן אדם קם כל יום בנץ. כמו שעון. ואתה, שם יעזור. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, תשמע, זה בן אדם שאין אצלו חשבון, הוא עושה הכל. יודעים למה? יש לו כאבי גב, לא יכול לישון הרבה זמן. הוא מחכה לבוקר, לעמידה. כן. כן. אבל תיגע לו בכבוד. הוא מוכן לא לישון חודשים בכבוד, אל תיגע לו. אז הוא מבקש? הוא לא מבקש. מבקש זה אדם שמוכן לוותר על מה שחשוב לו. לא על מה שלא. מה, אבל אני עושה כל כך הרבה מצוות. אתה עושה את כל המצוות שהיצר נותן לך רשות לעשות. אז אתה לא מבקש. אתה עובד אצלו. אבל את מה שהוא לא מרשה לך לעשות, אמר פעם היהודי הקדוש על תלמיד אחד של החוזה מלובלין, שדיבר עליו לשון הרע, הוא אמר, 40 שנה היצר הרע לא נתן לו לדבר לשון הרע. כדי שפעם אחת כשהוא ידבר לשון הרע, כולם יאמינו לו. אז 40 שנה שהוא לא דיבר לשון הרע. אז כולם אמרו, שמע, זה צדיק. זה צדיק, תראה, הוא מתגבר. הוא לא התגבר, זה בכלל לא היה קשה לו. הוא קיבל כוח מהיצר הרע לא לדבר לשון הרע. כדי שפעם אחת הוא ידבר. זאת אומרת, היו לו שותפים טובים. בכלל לא היה לו קשה. נתנו לו המון כוח. את כל קנייניו הוא מקריב, חוץ מרצונו. רק אל תיגע לי בזה. אני מוכן לוותר על הכל, בזה אל תיגע לי. אל תיגע לי בתאווה שלי. כל אחד עם התאווה שלו. בכל המקצועות שאין מצודת היצר פרוסה, שמה הוא מבקש. ובמקצוע שתמנו פח לו, שמה עובר ולא יריד. בן אדם, כמו שאמרתם, חוזר בתשובה. אומר, שמע, אני מוכן לשמור שבת. אני מוכן לאכול כשר. אני מוכן הכל. אבל את העבודה אני לא מוכן לעזוב. מה אתה עושה? אני אספר אנשים. בזה אל תיגע לי. אני מוכן לוותר על הכל, אני אשמור שבת, אני אלך שיעורי תורה, יניח רש"י רבנותם פלוס שימוש הרבה. ביחד. אצלו יש מקום ל3, למה הוא ספר? אבל אל תיגע לי. אל תיגע לי בזה. לא מוכן. אתה לא מבין שדווקא שם אתה צריך להתאמץ? כי שם מתבטא היכול והלא יכול. במה שאין לך יצר, אתה לא יכול, אתה פשוט לא. זה קורה לבד. התאמצת? ברגע שהתאמצת במקום שקשה לך, עד קצה גבול היכולת שלך, וזה לא אומר שתעזוב את העבודה. אבל תתאמץ, תרצה, תבקש במקום שקשה לך. שם תזכה לסייעתא דשמיא. והוא נותן כאן משל. בדמיון זה משל של אותם ימים כמובן, כן. בדמיון למי שעשה בסתר יין שרף. היו משלמים מיסים על יש, היו צריכים לשלם מיסים גבוהים. אז הוא עשה, אתם יודעים, שוק שחור. ובאו שומרי המכס לחפש בביתו. שמענו שאתה בעניינים. וקיבלם בסבר פנים יפות, ועזר להם בחיפוש. ובכל המקומות שאין שם כלום, דווקא שם חיפש, וחתר עד מסירות נפש. הוציא בלטות, הזיז קירות, ארונות. הם אומרים, תשמע, בן אדם שתף פעולה. איפה שאין יין הוא חיפש.
והשוטר האמין לו יען שראה ומחפש. ומפני זה האמין לו גם כן במקום שעבר שם, כלאחר יד. הוא באמת היה מונח שמה, במקום שדילג. כן האדם, במקום אשר כל חסרונו מונח שמה, עובר בלי שימת לב. הוא פותר את עצמו במה שמבקש במקום שאין שם כלום. אמנם, רחמנה ליבה באי, ולא נרצה בעיני השם מה שעושה שלא במקום הנדרש. והדרך האמיתי הוא רק מה שאמר הנביא. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו, וצריכים אנו לבאר הדרך הזה. איפה שאתה לא מתקשה, אין שום סיבה בעולם שתזכה לסייעתא דשמיא, כי לא עשית מה שאתה יכול. אתה לא יכול, אתה פשוט עושה. יכול זה יש לך הפוטנציאל ואתה מממש אותו, כלומר אתה מתגבר. איפה אפשר להתגבר? איפה שקשה. וכאן הוא נותן משל, הוא אומר שיש כמה סוגים של רופאים. יש רופא שלא יכול לרפא את הדם. אז הוא נותן תחבושת על כל מכה ומכה. יש לו כנראה איזה זיהום בדם, שיוצר אצלו פצעים, אז הרופא אומר לו, תשמע, אני את הזיהום לא יכול לפתור, אבל לשים לך רפואה למכתך, אני יכול לשים לך תחבושות. והשני לא יכול לרפא את הזיהום. סליחה, הראשון נותן תרופה מרפא את הזיהום. השני לא יכול לרפא את הזיהום, אבל שם סמרטוטים על המכות. והשלישי גם את זה לא יודע לעשות. אלא שיכול לרקחה שלא תהיה כל כך קשה. זאת אומרת, שלא יכאב. לא יכול לרפא את זה, אבל שיהיה סביל, שתוכל לחיות עם זה. בסדר? 3 סוגים. אחד מרפא את המחלה לגמרי מהשורש, אחד שם על הפצעים, מחבש לעצבותיו, והשלישי אומר, שמה, אני גם זה לא, אני יכול לתת לך אקמול. לפחות לא יכאב לך. יש ג' דרכים בעבודת השם. דרך אחת, שמזקק שכלו, עד שימאס בכל תענוגי הטבע ותאוות ושאר מכשולי היצר. וממילא לא יעשם כלל. הוא מגיע למצב שהוא שונא את הרצון לקבל. טיפול שורש. כן. הוא מסלק את הרצון לקבל. וליבי חלל בקרבי. אם הוא מסלק את הרצון לקבל, אז הוא מסלק את התאוות, הוא מסלק את כל הדברים. וממילא לא... והבית, שאין שכלו זך כל כך למאס בדעתו כל זה. אלא שמרגיל את עצמו, בכל עת שיזדמן לידו איזו עבירה או תאווה, לשברה. והרגלו נעשה טבעו, ונקרא טבע שני. ואף שמתאווה, מכל מקום ישבור בעצמו מבחוץ כל עבירה שבא לידו. מי בסיכון יותר גדול, הראשון או השני? השני. למה השני בסיכון יותר גדול? כי עדיין הצר קיים לו, בראשון הוא כבר העלים. ואז הוא יכול יום אחד להישבר, נכון? הוא העלים אותו. והשלישי, שאינו יכול גם כן לשבור אף מבחוץ, אלא שמרכך יצרו בשעה שלוחם עמו, ומרתיחו לעבור על כל המצוות אשר לא תעשנה, ואז הוא מרככו באחת מהרגשי מוסרי המידות, ומוסר זאת התאווה. כלומר, הוא הולך ללמוד מוסר, ולהתחזק, ולהיות בין אנשים, שלא יחטא, ולקבל כוח. אבל הוא לא יכול להתגבר בעצמו. ויעמיד כנגדו עונש העבירה הזאת, ויזכור יום המוות. בקיצור, הוא עושה לו סדרת חינוך ליצר רע. אומר לו, מה אתה מנסה להחטיא אותי? אתה יודע מה אני הולך להפסיד בגלל זה? אני הולך להפסיד את כל העולם הבא שלי, אז מה אתה? אני לא מוכן לעשות את זה. בשום פנים ואופן, מה, אני אחלל שבת? מה, אני אבייש את פלוני ברבים? בשום פנים ואופן אני לא אעשה דבר כזה. אתה יודע, כל המצוות שעשיתי כל החיים שלי ילכו אצלו עכשיו. מה זה, שווה לי? לא שווה לי, עדיף לי לשתוק. בסדר?
הוא מנהל איתו דין ודברים. הוא לא... בסדר? 3 אנשים, 3 מדרגות. וזה שאמר הכתוב, לא זרו ולא חובשו ולא רוקחה בשמן, על הפצע. לא זרו כנגד הכובשים את יצרה מכל וכל, ולא חובשו נגד השני שמחבשים כל מכה ומכה מבחוץ, ולא רוקחה כנגד השלישי, ואומר שיש לכל 3 מכות רפואה אחת. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין מי שעוסק ב3 הרפואות האלה, ובין מי שאינו עוסק אפילו ברפואה אחת. חברים יקרים, מה שהוא אמר כאן זה דבר מאוד חשוב. הוא מלמד אותנו שיש 3 מדרגות בעבודת המידות, במלחמת היצר. למעשה, הדברים האלה אינם פרי המצאתו, אלא הם כתובים ב8 פרקים לרמב"ם. שם הרמב"ם שואל, מיהו אדם שלם יותר? אדם שיש לו תאווה לגנוב והוא לא גונב, או אדם שאין לו תאווה לגנוב? מיהו השלם יותר? אז הוא מביא דעת הפילוסופים. שדעת הפילוסופים, שמי שאין לו נטייה לגניבה, הוא שלם יותר. והוא מביא דעת חכמים שמשמע מדבריהם ההפך, שאם יש לו תאווה והוא מתגבר עליה, הוא גדול יותר, רחמנא ליבא באי וכו'. והוא מסכם שבמצוות שהשכל מבין, הרופא הראשון טוב יותר. כלומר, לא תגנוב ולא תרצח, כשלאדם אין נטייה לזה, הוא הרבה יותר שלם ממי שיש לו נטייה לגנוב ומתגבר עליה. אבל במצוות שאין בהם טעם שהאדם מבין, מצוות שבין אדם למקום, או עבירות, כשהוא מתגבר עליהם, למרות שהוא מתאווה להם, מדרגתו גבוהה. אל תאמר אי אפשי, אלא אפשי, ומה אעשה שאלוהי ציווני. כלומר, על איזה מצוות זה מדבר? על מצוות שבין אדם למקום. כלומר, במצוות שבין אדם לחברו, מדרגתו של מי שליבו חלל בקרבו, דהיינו, שהוא מגרש הדמים הרעים, שהוא מואס בכל החטאים שיש בהם טעם, בין אדם לחברו. ודאי שמדרגתו יותר גבוהה. הוא הגיע לזה, הוא לא ככה. תכף. אבל בבין אדם למקום, צריך שתהיה תאווה והוא מתגבר עליה. בסדר? אבל כאן אני רוצה להכניס את מה שאתה אמרת. הם דיברו על מצב של אדם, שהוא לא מתאווה. השאלה אם הוא היה מתאווה, והיום הוא אינו מתאווה. זו השאלה. אם הוא נולד כזה כי זה האופי שלו, או שהיה לו אופי המתאווה, והוא הגיע למצב שאין לו תאווה. ללא ספק, זו המדרגה הגבוהה ביותר. וזו המדרגה הראשונה של מי שמזקק שכלו, כלומר עוסק בהתבוננות, בלימוד התורה, בהתבוננות, שמביאה אותו להבין את הרוע והנזק העצום שבשימוש ברצון לקבל של האדם, שמרחיק אותו מהשתוות הצורה עם הבורא, והוא מואס בכל ההנאות והתאוות, דהיינו בכל הצורות השונות של השימוש ברצון לקבל, והוא לא עושה אותם, הוא מתגבר. ואז הוא עוסק בהשפעה. כשאדם עוסק בהשפעה, הוא נתרפא לגמרי מן המחלה שנקראת רצון לקבל. לעומת זאת, יש מדרגה נוספת, והיא שהוא לא התנתק לגמרי מן הרצון לקבל,
אין שכלו זך כל כך למאס בדעתו כל זה, אלא מרגיל את עצמו, הוא עוסק בהתגברות, הוא רוצה לקבל. אז איך הוא מתגבר על התאוות שמביאות אותו לידי חטא? על ידי שהוא מרגיל את עצמו בהתגברות, וההרגל נעשה טבע שני. הוא נעשה טבע שני עד שהאדם כבר עושה את הדברים כי הוא לא יכול אחרת. הוא לא צדיק כל כך גדול, אבל אם הוא לא קם לתפילה, לא טוב לו כל היום, כי הוא יתרגל לקום בבוקר. זו המידה השנייה. המידה השלישית זה אדם שעדיין לא מסוגל, עדיין לא רכש את ההתגברות ואת ההרגל, וכל פעם שהוא רוצה להתגבר על הרצון לקבל, הוא צריך סדרה של הרצאות, כדי שיהיה לו הכוח להתמודד עם זה. ועל זה אמר הסבא מנוברדוק, זה שאומר הנביא, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע. בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. כלומר, מי שנמצא באחת משלושת המדרגות האלה של הרפואה, זורו, חובשו או רוכחה בשמן, יש לו תקווה להיות מבקש, לעשות כל שביכולתו, ואז יזכה לסייעתא דשמיא, ויגיע להרגשת השם. איך מגיעים לשם? את זה נלמד בעזרת השם בפעם הבאה. עד כאן להיום.